עכשיו אנחנו רוצים לקבל עדכונים נוספים מדובר צה"ל, תת-אלוף רונן מנליס. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. השעה עכשיו 4:13, פרסמתם הודעה מיוחדת, אמרתם בעצם שחמאס יבחר לאן הימים הבאים ילכו, חמאס יכריע, איך תראה המחצית השנייה של היום הזה? תראי, מה שאנחנו רואים מהבוקר זה פעולה חמורה מאוד, שאנחנו לא יכולים להשלים איתה ולא יכולים לקבל אותה, שבה ארגוני טרור מרצועת עזה, חמאס וגאפ, שהם שניהם ארגונים מוכווני איראן, שמשתמשים באמל"ח איראני, בציוד לחימה איראני ובכסף איראני, יורים ירי רחב וכיף ומפריעים את שגרת החיים של תושבי העוטף, שגרה שנמשכה מאז צוק איתן, ושגרה שצהל עשה רבות כדי שתישמר. הדבר הזה הוא מהלך לא מתקבל על הדעת, שאי אפשר להשלים איתו, ולכן ביצענו בשעות האחרונות תקיפה רחבה מאוד, שלמעלה מ-35 יעדי טרור, על ידי כלי טייס של חיל האוויר, במגוון רחב של מקומות לאורך רצועת עזה, גם אל מול מטרות של הגאפ וגם אל מול מטרות של החמאס, מתוך אמירה אחת, עם המצב הזה אנחנו לא מוכנים להשלים, אנחנו ערוכים גם לימים הקרובים, ולאן הימים האלה ילכו היא קודם כל בחירה של מי שאחראי על מה שקורה ברצועה, וזה ארגון הטרור חמאס. ואנחנו כבר ראינו למעשה שדקות ספורות לאחר שפרסמתם את ההודעה, למעשה נרשמו עוד מתחי רקטות לעבר יישובים בצפון עוטף עזה, גם באזור המועצה האזורית אשכול. תראי, התקיפה שהייתה היום היא תקיפה משמעותית מאוד. תקיפה של צה"ל של למעלה מ-35 יעדי טרור באור יום, יעדי מטוסק רב, גם בעיר עזה, גם באזור מחנות המרכז, גם בח'אן יונס וגם ברפיח. היא תקיפה רחבה מאוד ומשמעותית מאוד שלא הייתה כמוה מספר שנים. אנחנו רואים שהתקיפה הזאת מלווה בניסיונות לבצע ירי תלול מסלול מתוך הרצועה, ואנחנו לא מתכוונים לאפשר לדבר הזה להימשך. הפעולה שלנו היא להפסיק את הירי, להחזיר את הביטחון, את תחושת הביטחון לתושבי העוטף, ולעשות את זה באופן הכי איכותי שאפשר. ואנחנו יודעים שזה לא קרה, הזעקה נשמעת ממש עכשיו, זה האיכון האחרון שאנחנו מקבלים, וגם יש הנחיה בעצם שהתושבים צריכים להימצא במרחק של 15 שניות. אין הגנה כרגע לתושבי עוטף עזה, מעבר לזה הם חוזרים לתחושות של צוק איתן. אני חושב שתושבי העוטף, ואני סיירתי היום בעוטף, יחד עם הרמטכ"ל ועם מפקדים בפיקוד הדרום, האלוף אייל זמיר, מפקד האוגדה יהודה פוקס, מפקדי החטיבות, מבינים שצה"ל נמצא פה ופועל כל הזמן בשביל הביטחון, תחושת הביטחון שלהם. היו היום מספר הישגים לצה"ל, גם ביירות חלק מפצצות המרגמה, יכולת שהתפתחה בתקופה האחרונה, וגם בזמן ההתראה שניתן לאזרחים. העוטף מכיר לצערי משנים עברו את המצבים האלה, כן. ויודע שאנחנו פועלים ככל שניתן בשביל לקצר ברשותך, אותם. ברשותך, רק נעדכן שבעצם ההזעקה נשמע בפעם הראשונה ביום הקרב הזה גם באופקים, כך שהטווח מתרחב. כן, אנחנו מבינים שיש ירי מתוך רצועת עזה, אנחנו רואים ארגון החמאס אחראי לירי הזה, ואנחנו פועלים כדי להחזיר את השקט ותחושת הביטחון, וכמובן רואים בארגון החמאס אחראי ויודעים לפעול למולו, כפי שכבר עשינו במהלך היום וכפי שנעשה ככל שנידרש. כלומר, צה"ל ימשיך בתקיפות גם בהמשך היום הזה, 30 היעדים שהותקפו וגם המנהרה שעוד נדבר עליה, זה לא סוף פסוק ביום הזה, בייחוד אחרי הירי הזה. אני מציע לא להיכנס לתוכנית המבצעית שלנו בתוך כדי שיח ברעיון, אלא נעשה את מה שאנחנו צריכים בתוך הרצועה. אנחנו עם הרבה מאוד כוחות, עם יכולות רבות, ונפעל ככל שנידרש מול מי שפועל נגדנו. שר הביטחון אביגדור ליברמן צייץ ואמר שהם משלמים מחיר כבד והחשבון רק הוגש להם. אתה יכול בעצם לפרש למה זה, למה הכוונה כאן? כן, אני מציע, אתם מכירים את היכולות של צה"ל, ראינו רק חלק מהם היום בצהריים, אני מציע לא להיכנס לפירוט מעבר לזה. הג'יהאד האיסלאמי ממש בדקות האחרונות מפרסם הודעה שבה אומר שהוא לא מעוניין בהסלמה ולא הולך לעבר מלחמה, אך הוא רוצה להגיב על הפגיעות של ישראל. מה אתה מבין מההודעה הזאת, שפניו לשלום, או לא לשלום, אלא לרגיעה? אני חושב שמה שקרה היום מהבוקר הוא אירוע חמור מאוד, ככה אנחנו מתייחסים אליו. מי שמבצע אותו זה הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, אבל מי שעומד מאחוריו זה החמאס. הוא זה שמאפשר את זה, הוא זה שידע לשמור על השקט קודם, הוא זה שמאפשר את הטרור עכשיו, ואין לנו כוונה לאפשר למצב הזה להימשך. כן, אבל יש כאן מסר שמנסה אולי להרגיע את העניין. אז אני מציע שנדון במסר שוב, לא במסגרת הרעיון. במסגרת הרעיון אני יכול להגיד לך בצורה ברורה
וחד משמעית שהמצב הזה שבו מבוצע ירי של ארגוני טרור בתוך הרצועה הוא מצב שאנחנו לא נשלים איתו. כן, בוא נחזור ברשותך למטחי הרקטות, הנחיות מיוחדות שאתם מפרסמים. בוא נחדד בעצם את הנהלים האלה, והאם זה תקף עכשיו גם לאזורים מרוחקים יותר כמו אופקים? לא, הנחיה כרגע היא רק לתושבי העוטף, היא הנחיה שלצערי מוכרת להם, אבל אנחנו יודעים מתי להפעיל אותה וכמה צריך. ההנחיה היא להימצא, להימצא במרחק של עד 15 שניות ממרחב מוגן, ולהישמע להוראות פיקוד העורף ככל שיינתנו. פיקוד העורף נמצא בקשר עם ראשי הרשויות, גם אנשי פיקוד הדרום, וככל שידרש נוסיף הנחיות. כן, ברשותך, עכשיו נדבר על מנהרת ההברחה ומנהרת הטרור שהותקפה, המנהרה הסירית בעצם שאתם מסכלים ואתם מכנים אותה, מנהרה ייחודית ואיכותית מאוד. כן, מנהרה שמסוכלת היום במסגרת גל התקיפות שלנו, אנחנו למעשה תוקפים שלושה יעדי טרור שהם הפתחים של המנהרה בתוך רצועת עזה, ומתחילים לטפל במנהרה בשטחנו, מנהרה דו-שימושית גם להברחה וגם לטרור. אנחנו מבינים שהיא מנהרה שנועדה לעקוף את מרחב הגדר שלנו, למעשה היא מייצרת מסלול עוקף דרך מצרים לתוך שטח ישראל, היא מאפשרת גם להבריח ממצרים לתוך שטח הרצועה וגם לבצע פעולות טרור בשטח ישראל. מנהרה חריגה באורך שלה, בנויה על פי הכללים שחמאס בונה את המנהרות שלו, וזו מנהרה הסירית שאנחנו מסתכלים במסגרת המאמץ הרחב, המודיעי והטכנולוגי לסיכול פרויקט התת-קרקע של ארגוני הטרור בחודשים האחרונים. תת אלוף מנליס, מצרים עודכנה עוד טרם תקיפת המנהרה הזאת? חיובי. כלומר, יש מאמצים לשתף את המצרים בכל מה שקורה ביום הקרב הזה? לא, אני מפריד בין יום הקרב לבין המנהרה. המנהרה עוברת בשטח מצרים, המצרים הכירו אותה בטרם הפרסום ובטרם התקיפה. מצרים מעורבת במגעים אולי להרגיע את הרוחות? אני מעדיף לא להיכנס לנושאים האלה, אני מתייחס להיבטים הצבאיים. כמובן, תת-אלוף רונן מנליס, דובר צה"ל, תודה רבה לך שדיברת איתנו וגם חידדת את ההנחיות, תודה רבה. תודה רבה גם לכם.